חברת מורספייס עוסקת בהקמות של חברות וחברות הייטק בפרט. הכוונה היא להקמה של תשתיות, חשמל ותקשורת, בנייה של קירות גבס, תכנון של אדריכלים. בנוסף אנחנו עוסקים בכל מה שקשור בריאות החברות האלה. הריאות האלה בעצם מגיע מחברות הייטק כושלות, שאנחנו לוקחים את הריאות הזה, מעבירים לו תהליך של השמשה, מה שנקרא רסטורציה, ומתאימים אותו לחברות החדשות. זאת אומרת, כל הריאות מגיע בעצם כריאות יד שנייה, החברות חוסות על עשרות אלפי שקלים בעצם בבנייה של הריאות. מעבר לזה, אנחנו עושים העתקה של החברה ללוקיישן החדש. כלומר, אחרי תום הבנייה והקמת הריאות, אנחנו בעצם מובילים את כל הציוד של החברה וממקמים אותו בלוקיישן החדש. מה שמדליק אותי בכל העניין הזה זה המחזור. לפני בערך 6-7 שנים, כל נושא הריאות ופינוי של חברות הייטק כושלות בעצם נזרק לפח. היו מגיעים מחולות, הריאות היה נזרק לפח, כל מה שקשור לברזל של המחיצות האופן ספייס היה מותח והיה פשוט הולך לאבדון. ומה שאני עושה, אני אוסף את כל הריאות הזה למחסנים הלוגיסטיים שלנו, אנחנו מעבירים את תהליך של השמשה מניקוי והחלפת ריפודים והתאמה ללוקיישן החדש, ובעצם ממחזרים את הריאות הזה חזרה לשוק. חוסרים בזה הרבה מאוד עצים שלא נחרטים, תעשייה עובדת פחות קשה, זיהום אוויר פחות, כל מה שכרוך בזה. טיפ לעצמאי המתחיל זה פשוט לבוא ואת העסק ליצור בעשר אצבעות, אם אפשר לקחת מימון מהבית וכמה שפחות מהבנקים, ולהיות בעסק ולהכיר את העסק מ-א' ועד ת', כי כשיום אחד שהעסק גדל ועובד כזה או עובד אחר לא מגיע, תדע להגיע לנקודה שיש בחור באותו רגע נתון או חודש נתון או מילואים או whatever.